קודם כל תמיד ה-easy way, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 3, אז אנחנו רואים שזו שאלה בגיאומטרי, כי אנחנו רואים לפנינו צורה גיאומטרית, ושואלים אותנו על גודלה של זווית בטא, ולכן אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בעולם המשולשים. אז בשביל למצוא את זווית בטא, אני קודם כל רוצה להסתכל על המשולש הגדול יותר, בסדר? המשולש שכולל בתוכו שני משולשים. אני רואה שבעצם יש לי פה שתי זוויות בסיס, שכל אחת מהן היא 70, וזווית אלפא פלוס 4 אלפא. אז אם אני אנסה למצוא את אלפא, אז בעצם יש לי 5 אלפא ועוד 140, וכל זה שווה לי ל-180, שזה סכום זוויות במשולש. אם אני מעבירה את ה-140 אגף, אני מגיעה לכך ש-5 אלפא שווה לי ל-40, משמע זווית אחת, אלפא, שווה ל-8 מעלות. אז כדי למצוא את הזווית הזאת, אני בעצם כופלת 4 פי 8, ואני מגלה שהזווית הזאת שווה לי ל-32 מעלות. ועכשיו, בשביל למצוא את בטא, אני בעצם מחשב את הסכום זוויות במשולש הקטן שפה. אז יש לי 32 ועוד בטא ועוד 70, וכל זה שווה לי ל-180 מעלות. בסדר? אז יש לי 102 ועוד בטא שווה ל-180, ואם אני אעביר אגף, אני אגלה שבטא שלי שווה לי ל-72 מעלות, שזה בדיוק מה שמופיע בתשובה מספר 1. וזה הכל.